היום אנחנו נעסוק בסיפורו של רבי נחמן שנקרא העני והמרגלית, או יש מקומות שזה נקרא העני והיהלום. וזה סיפור שאני נותן את הנקודה העיקרית שבו, או את הנקודה העיקרית שבו עבורי, זה סיפור על החמצה. החמצה שיכולה להיות מאוד כואבת. וכל כך כואבת שבן אדם לא פנוי כתוצאה מאותו כאב לראות את ההזדמנויות הבאות שעומדות לפתחו. ואני דווקא מתחיל את הסיפור הזה עם המסר שרבי נחמן אומר, כל החמצה שהיא, הוא לא אומר את זה במפורש, אני משתף אתכם במסר שהוצאתי מתוך הסיפור. אומר, כל החמצה שהיא, זה הפרומו, זה הבקרוב, לקראת ההזדמנות הבאה באי הידיעה שבו תבוא. זו נקודה שהיא מאוד משמעותית לעשות איתה עבודה. כי לפעמים אנחנו כל כך באבל או בעצבות או בכעס על מה שהיה ואיננו, ואנחנו כל כך אוחזים במחשבה שהטוב היה יכול להגיע רק דרך אותו עניין שנאבד. ובעצם אנחנו לא ערניים לראות את הגילוי הנוסף של ברכה שיכולה להופיע בעולמנו. ולשם לוקח אותנו הסיפור. אז בואו נראה את זה ב... לא הייתי אומר מילותיו של רבי נחמן, כי זה בעצם מסורת שהגיעה לידינו, יכול להיות אפילו רק אחרי פטירת רבי נתן. זאת אומרת, רבי נתן קיבץ את ה-13 סיפורים שנקראים סיפורי מעשיות משנים קדמוניות, ויש עוד משלים רבים שהיו בעל פה, ובימי רבי נתן לא הובאו לדפוס, והם הובאו הרבה שנים אחרי פטירתו, אחרי פטירת רבי נחמן, אחרי פטירת רבי נתן. אז בכל אופן בואו נראה את הלשון של הסיפור הזה, את הדרך שבה אנחנו יכולים לראות את זה. אבל משום מה, תוך כדי שכנראה התכוננתי לשיעור והאתגרים שהיו בהכנות שבדרך, אז הטקסט הזה גם... לא שמרתי את המסמך, ואני כבר אשתף אותו איתכם. זה נקרא העני והמרגלית, אני בינתיים מתחיל את זה בעל פה, עד שאנחנו נראה את המילים בעצמם. זה בן אדם שמתפרנס מלחפור טיט, אולי זה מה שאנחנו קוראים בימינו חימר, ובימים ההם הוא יוצא כל יום עם העגלה שלו ליער, עם הסוס, וכמה שעות של חפירה, של איסוף לעגלה, ומוכר את זה ומרוויח מה שנקרא את לחמו בעמל רב. ויום אחד הוא מוצא יהלום תוך כדי החפירה, והוא מבין, למרות שהוא מן הסתם אדם פשוט, הוא מבין שיש פה מציאה מאוד לא שגרתית, מציאה מאוד מיוחדת. ופה, כל פעם שאני מגיע לשלב הזה של הסיפור, אני מנסה להתחבר לחוויה הזאת של אותו גיבור סיפורנו, שהוא מבין שיש פה משהו מאוד לא שגרתי. הקדוש ברוך הוא שולח לו מתנה שהוא רק יכול היה לחלום עליה, ולמרות שהוא לא מבין גדול באבני חן, אבל כן יש לו תחושה אינטואיטיבית שזה באמת משהו מאוד מאוד יקר, מאוד מאוד בעל ערך. זה יכול בעצם לשנות לו את החיים לטובה. הרבה אנשים כמהים, מתגעגעים, שחייהם השתנו לטובה. וכסף זה אנרגיה שמאפשרת לנו להגשים חלומות. זו אנרגיה שמאפשרת לנו הרבה פעמים, לא תמיד, להוציא דברים מן הכוח אל הפועל. אלא, שכסף, ממון, זה אור ולא כלי. זה שפע וזה לא הכלי של השפע. ויש לנו כלל שבמקום
שאין לנו כלי לשפע, אז סביר להניח שאם הגיע השפע מבלי שהכלי היה מוכן, יכול להיות גם שהוא לא יישאר. זה דבר שממש צריך לקחת אותו בחשבון. ולכן הדבר שהכי משמעותי עבורנו זה לבנות כלים. עבודת הנפש שלנו, שאיתה אנחנו בעצם צועדים יום אחרי יום, אנחנו דרך רצונות, דרך כיסופים, דרך בניית ערכים פנימיים, דרך בניית אמונה, דרך בניית אמון, אנחנו בונים את הכלי לקבלת השפע, וגם אם שפע מסוג מסוים עזב אותנו, שלא לא הצלחנו לשמור עליו, או שהוא סיים את תפקידו, סיים את שליחותו, עוד מעט נראה שהיהלום בסיפור הוא שליח להביא אותנו אל השלב הבא, אז כשהוא מסיים את שליחותו, אם הכנו את הכלי, אז יגיע השפע הבא. זאת אומרת, יותר משמעותי לנו לבנות את הכלי מאשר להשיג בכוח או שלא בכוח את האור בעצמו. אז יש לנו כלי ואור. עבודת הנפש שאנחנו עושים על בסיס יומיומי, הערכים שאנחנו מטפחים, החשבון נפש שאנחנו עושים בסוף יום, האם הצלחתי להביא לידי ביטוי את הדברים שחשובים לי? אם שמתם לב, הדגשתי את המילה לי. זאת אומרת, זה לא חשיבות של מישהו אחר, של ערכים של מישהו אחר, אלא לפחות, ככה אני ממליץ, לרשום לעצמי חמישה דברים שהייתי רוצה שהם יונחחו במהלך היום. ולשאול את עצמי לפני השינה אם הם באו לידי ביטוי. למשל, אני אומר, עבורי חמשת הדברים, האם קמתי בעוד לילה, הכוונה היא בטרם שעיר היום, שעבורי זה הזמן הכי יקר ליישב דעתי. האם היה לי זמן אינטימי עם הילדים שבבית, רובם כבר לא בבית מפאת הגיל. זמן אינטימי, אני אפילו לא קורא לזה זמן איכות, אבל כשאני אומר זמן אינטימי, הכוונה שהייתי איתם, לא עסוק בעוד דברים, גם אם זה לא היה איכותי או עמוק, אבל הכוונה היא שהתפניתי להם אפילו 3 דקות, כי יש ימים שגם זה לא קורה, 3 דקות הללו. 5 דברים, נתתי לכם דוגמה של 2. ככל שבן אדם יודע לשאול את עצמו את השאלות, ככל שבן אדם בעצם מנטר את סדר היום שלו, ולמרות שהיממה שלנו כוללת 24 שעות, והדברים שאני מבקש לנטר, 5 הדברים יכולים לקחת ביחד 20 דקות, עד שעה, אבל ככה אני רואה שאני בעצם בונה את הכלי לקבלת השפע, לקבלת הברכה בתוך חיי. אז אני חוזר אל גיבור סיפורנו. והוא, הנה סיפר רבנו ז"ל, מעשה בעני אחד, שהיה מתפרנס מיתית. אז כפי שאמרתי, בלשון ימינו זה חפירת חמר. שהחופר טיט הוא מוכרם. פעם אחת שחפר מצא אבן טוב. שהיה שוויו הון רב מאוד, ולא ידע כמה שוויו. אז כבר אנחנו מבינים מהטקסט שהוא העריך שזה משהו יקר. אבל עד כמה זה יקר, הוא רצה לשמוע איש מקצוע. לא למכור את זה בפחות ממה שזה ראוי, ולא ידע כמה שוויו. והלך לסוחר שיעמוד אותה בשוויו. וענה לו הסוחר שאין בזה המדינה אדם שיוכל לשלם שוויו, כי הוא שווה און רב, וצריך ליסה עבור מכירתה ללונדון, לעיר המלוכה. זאת אומרת, הרקע שרבי נחן פועל פה זה מזרח אירופה, זה אוקראינה. וכבר בימים ההם, לונדון מסמלת משהו מיוחד. על משקל השיר לונדון לא מחכה לי, כנראה הפעם לונדון כן מחכה לגיבור הסיפור, ושם נאמר שיש התמקצעות באבני חן, ולא רק התמקצעות, אלא מחיר טוב מקבלים עבורם. וגם הסוחר הזה שנמצא בעירו של העני, הוא אומר לו, כי אין בזה המדינה אדם שיוכל לשלם שוויו, כי הוא שווה און רב. שימו לב איך בנויה התשובה שלו. קודם כל הוא אומר, אין פה מישהו שיכול לשלם את זה.
הוא אומר לו, המחיר של זה, אלו שסביבך לא יכולים לעמוד את זה. עכשיו, יש פה גם עוד משהו שנוגע ללב. אפשר להגיד גם שהאיכות המיוחדת שלנו, על זה, האור הפנימי שלנו, לעתים זה ממש היהלום הזה, או כמו שזה נקרא, אין טוב, אבן טוב, יצא לי המילים אין טוב, זה האבן טוב, וזו איכות שלפעמים מביני עניין, יכול לבוא מבין עניין ולומר לנו, תשמעי, אין מי שיכול להעריך את זה פה, לשלם את שוויה. זה יכול להיות דיבור קצת, אולי אפילו כואב, שכביכול אין בסביבתך מישהו שיוכל להעריך את אותה איכות מופלאה שקיימת בך, את אותה הברכה הלא שגרתית שקיימת בך. ורק כביכול במרחק יהיה מי שיעריך ויוקיר את הברכה שאת מביאה. אבל זה תרשו לי להשאיר בסוגריים, כי אני רוצה לחזור אל רצף הסיפור, על החוויה הזו, פתחתי את הסוגריים האלו, החוויה הזו, שאין בזה המדינה אדם שיוכל לשלם שוויו, כי הוא שווי און רב, וצריך לישא עבור מכירתה ללונדון, לעיר המלוכה. עכשיו, גיבור סיפורנו שומע דבר כזה, והוא, כן, אולם הוא היה עני, ולא היה לו כסף לישא. והלך ומכר את רכושו הדל, והלך מבית לבית לאסוף נדבות עד שהספיק לו לישא עד הים. במסגרת החירות הספרותית אני מוסיף בו שהוא אולי גם קיבל כמה פרוטות, שהוא העביר את קו החלוקה, קו המחירת עתית, למישהו אחר. עכשיו יש פה גם שאלה איך חמשת הדברים בסוף כל יום קשורים לשפע. כשאנחנו מצליחים לחיות, או שסדר היום שלנו יתמוך בדברים שחשובים לנו, זה נקרא הכנת כלי. זאת אומרת, סדר יום במובן של סדר, סדר עדיפויות במובן של מה קודם למה, גבולות, היכולת לעמוד, להנחיח ולהביא ביום יום את הדברים שיקרים ללבי, זה גם קשור בגבולות. יש דברים שאני, למרות שהם מפתים אותי, אני אומר לא, כי בגללם, לא שהם דברים שליליים, בסוף היום חלילה הדברים שיקרים לליבי לא יקבלו תשובה חיובית שהם החשובים לי. יש מפגש חברתי שהוא מאוד נחמד, הוא אפילו מועיל, הוא אפילו משרת ערכים מסוימים, אבל אני יודע שאם זה באותו מפגש, אם יהיה באותו מפגש, לא יהיה לי את הדקות של ההשכמה המוקדמת שלעצמי קבעתי שהיא יקרה מאוד בחיי, שהיא תורמת לאיזון שלי. לא סתם זמן, היא ממש תומכת בכל ההתפתחות שלי. או אם אני אלך למפגש הזה, אני יודע שלא יהיה לי את השלוש דקות עם הילד. ואז כשבן אדם זה עובד על העניין הזה, שיש בזה גם גבולות, גם סדרי עדיפויות, גם בירור הרצון, זו בניית כלי. בניית כלי היא מושכת את השפע. כי גם אם שפע מסוג מסוים נעלם מחיינו, כשהכלים בנויים נכון, יימשך לתוכם העניין הבא, העניין מועיל. אז זה היה הקשר בין ההמלצה של חמישה דברים שאני אוכל בסוף כל, חמישה דברים שיקרים לי, שאשאל את עצמי לפני השינה, האם הם באו לידי ביטוי. זה צריך להיות דברים שקל ליישם אותם, דקות מעטות, שהכל ביחד של מימוש הדברים הללו לא לוקח יותר משעה. מינימום 20 דקות, מקסימום שעה, למרות שהיממה היא קרובה, היא גדולה, או שעות מרובות יותר. וככל שאני אעמוד בזה, ובעצם לעמוד או להביא לידי ביטוי ערכים שחשובים לי, זה בניית כלי, ואז כעבור זמן מסוים, חודש או שלושה חודשים או 40 יום, כל אחד ותקופת הזמן שלו, אני יכול להחליף את זה בדברים אחרים, כי אותן דברים הם כבר חלק מובנה מהעשייה שלי. זה לגבי שאלתך נוגה. ענבל כותב את זה, מזכיר את מה שרבי נחמן כתב לביתו,
שאין מי שיעריך אותה במקום שהיא נמצאת, כן, מאוד מסתדר עם אותה שיחה שהוא כותב לה מכתב, שהוא מרים את רוחה, זה אחרי שהיא התחתנה ועזבה את הבית, הוא כנראה קלט או אינטואיטיבית, או בראייה רוחנית, או שסיפרו לו, או שהוא בדרך אחרת קלט, שלא מעריכים אותה כמו שהוא ראה אותה במעלתה, והוא הרגיש את הצער הזה, בן אדם שיש לו כאלו איכויות מופלאות, ואלו שסביבו לעתים לא רק שלא מעריכים, אלא אפילו ביקורתיים, או אפילו מגנים, והוא כותב לה מכתב מלא אהבה, מלא עידוד, והוא מסביר לה כמה היא נפלאה ומיוחדת. אז תודה לך שהזכרת לנו את זה, ואת הסיפור בעזרת השם תוכלו לקבל בסוף המפגש. וכן, עכשיו לגבי השאלה אם אני אומר זה תוצאה טבעית או עניין קבלי, זה תוצאה פשוטה בהבנה של סיבה ותוצאה ברובד הכי הכי בסיסי בעניין הזה של חמשת הדברים של בניית כלים. כל דבר יש לו גם רבדים נסתרים יותר, ואני מבקש להישאר במקום הכי פשוט. פעם היה לוגו, חלק מהלומדות הוותיקות, זוכרות שהייתי מגדיר את השיעור שלנו, כוחנו בשטחיותנו. האם יש פה מישהי שזוכרת את האמירה הזאת? עכשיו, הרבה אנשים זה צורם להם. אבל מה זה כוחנו בשטחיותנו? זה כמו לשחרר יומרה. זאת אומרת, אם אני אומר כוחי בשטחיותי, זה אומר שאני פוגש את הדבר, מה שנקרא בהתחלה שלו, בפתיחה שלו, בראשוניות שבו, וסביר להניח שאני לא עושה אידיאולוגיה משטחיות, אבל ברגע שאני אומר כוחנו בשטחיותנו, אני בא בנינוחות, אני בא בלי יומרה, ואז אני יכול להיכנס עוד פנימה ועוד פנימה. בסופו של דבר, האמירה הזאת הובילה אותנו למקומות מאוד עמוקים ונעימים, אבל יכול להיות שעכשיו אם חזרה ללימוד החורפי, נשוב להשתמש באמירה הזו שכל כך אהבתי, אבל לקח זמן לשווק אותה, שגם הלומדות התחברו אל כוחנו בשטחיותנו. בכל אופן, לענייננו, גיבור סיפורנו מוכר את קו חלוקת עתית ומקבל עליו כמה פרוטות. מוכר את רכושות, הסוס והעגלה ומקבל כמה פרוטות. אוסף נדבות ומקבל כמה פרוטות. וכל הכסף שהוא מקבץ, מספיק לו לנסוע עד הים, דהיינו לעיר הנמל. רצה לעלות על הספינה, אולם לא היו לו מספיק מעות. והלך לקפיטן והראה לו המרגלית. כשראה הקפיטן את האבן, הבין שאדם עשיר הוא לכחול הספינה בכבוד גדול. אמנם יש פה כמו תסריט טוב, הרבה חלקים שאנחנו אמורים להשלים בעצמנו. אבל בוא נהיה, נזרום עם זה. עם החלקים החסרים, הוא מבין שהוא אדם עמיד, למרות שכנראה הלבוש לא משהו, אנחנו בדרך כלל רגילים גם להסתכל על השפת גוף של האדם, על הצורה שבה הוא לבוש, אבל האבן הזו כנראה הייתה נורא מרשימה, ולקחו על הספינה בכבוד גדול, ונתן לו חדר מיוחד עם מדרגה ראשונה. במקור הקלאסי יותר הברסלבי נאמר שמה ארשטה קלאס, מחלקה ראשונה. כן. למרות שהסיפור מופיע, מופיע לנו בעברית, או בלשון הקודש, או בעברית שלפני 200 שנה, הקטע הזה מופיע ביידיש, ארשטה קלאס, מחלקה ראשונה. וסידר לו כל התענוגים, כאחד מהנגידים הגדולים, ומהחדר שלו היה לו חלון שפנה אל הים. זה כנראה הפלגה מאוד מיוחדת. כנראה שבמחלקה שלישית, או מחלקה שנייה ושלישית, אין חדרים שפונים אל הים. והוא היה תמיד מתלס, ומשמח נפשו עם המרגלית. פה רבי נחן משתמש בביטוי לא שגרתי, מתלס. דוד בן יוסף עליו השלום,
שכתב את הספר האם יש סיכוי לאהבה, הביא לי פעם חיבור שלו שנקרא להתעלס עם החיים. ויש לי את זה אגב בקובץ, אם תרצו אני אשלח לכם בלי נדר, תוכלו לקרוא את זה. והוא סיפר לי, עכשיו אפשר להבין במה הספר עוסק. כל אחד יש לו את האסוציאציה, מה אומרת המילה להתעלס, בדרך כלל זה קשור באינטימיות זוגית. אז להתעלס עם החיים, אנחנו לוקחים את המחשבות הללו, את האסוציאציות שעולות בהקשר של להתעלס, אומרים כן, להתעלס עם החיים, ופה רבי נחן משתמש בלהתעלס עם היהלום. אמנם סימנתי לעצמי לראות ברשת מה ההגדרה המדויקת של העניין הזה, ורציתי להרחיב את זה לעניין, אבל לא הספקתי. אבל אם מישהי יכולה להסתכל ולראות מה עולה ההגדרה ברשת, ולהעלות את זה פה לצ'אט. אני אחזור רגע לדוד בן יוסף, אז הוא סיפר לי שהייתה לו תלמידה שגרה במאה שערים, והיא סיפרה לו שזה בעיה להחזיק ספר כזה בבית, עם מילה כזאת. אז היא בחרה, במקום להצניע את הספר, היא לקחה טוש, ואיפה שהיה כתוב להתעלס, תאות סמך משכה קו כלפי מטה, שזה היה נראה כמו מם סופית. זה היה באותיות כתב עגול, כן? לא הכתב המרובע שלנו, זה היה... ואז זה היה נראה להתעלם עם החיים. מה שם לא הייתה לי בעיה להניח את זה בסלון, אף אחד לא ראה בזה משהו מוזר, אף אחד לא ראה בזה משהו חריג, והכל היה בסדר. אז בכל אופן, יש לנו את הנקודה הזו שרבי נחן מזמין אותנו להתבוננות. אומנם, כמו שאמרתי לכם, הטקסט מגיע אלינו הרבה שנים אחרי פטירתו, אז לא בהכרח שהוא ישתמש במילה הזו, אבל אנחנו כן מקבלים את זה כאילו זה ככה. להתעלס פירושו להתנות אהבים, כוונה יחסים עם גבר לאשתו. זאת אומרת, מרים, את גזרת את זה מהרשת, אם אני מבין נכון, או שזה כתיבה אישית. בכל אופן, בואו נראה את ההמשך. והיה תמיד מתעלס ומשמח נפשו עם המרגלית. ובפרט בעת האכילה היה משתעשע עמה. כי השמחה והרחבת הלב טובה ורפואה שיתקל המאכל בנקל. רבי נחן מכניס לנו את, את העניין הזה של זמן האכילה. מה זה בעצם מערכת העיכול? מערכת העיכול, העבודה שהיא עושה, היא מפרידה בין הטוב למיותר. אפשר להגיד גם בין טוב לרע, אבל באמת יותר מדויק בין טוב למיותר. כי זה כותב לנו גם הרמב״ם על הבריאות של האדם, שהמיותר, המזון, מעבר לכמות הנצרכת, הוא הופך להיות לפסולת, לשלילי. עכשיו, גם שמחה בהיבט המחשבתי מאפשרת לנו לעכל את המציאות במובן הזה של מה שמיטיב לי, לאמץ אל עצמי להפנים את זה, מה שמיותר מחיי לדחות או לפנות. מערכת העיכול יש בה גם התמאה של החלקים או החומרים או המרכיבים שמיטיבים איתי, וגם מערכת סילוק פסולת. אז גם בהיבט המחשבתי, המנטלי, השמחה מועילה לעיכול, זאת אומרת שיש לי סיכוי טוב יותר לדחות מעליי את מה שלא מועיל ולא מיטיב איתי, ולאמץ אל ליבי את מה ששייך, את מה שמתאים, את מה שראוי. וגם בהיבט הפיזי יש חומרים, מיצי קיבה, שמיטיבים, מיצי קיבה מיטיבים שמשתחררים כשאדם הוא שמח ונינוח. ואותם מיצים שאינני יודע לכנות אותם בשמם המקצועי, אינם פעילים, אינם זמינים כשיש לנו את המתח, את הדאגה.
זה היה ראוי להרחיב על זה עוד, אבל בואו נראה לפחות המילים, ובפרט בטח אלה משתעשה אימה, כוונה עם האבן הטובה, כי השמחה והרחבת הלב טובה ורפואה, שיתקל המאכל בנקל. תראו יפה, טובה ורפואה. השמחה והרחבת הלב טובה ורפואה, שיתקל המאכל בנקל. אז כנראה שגם גיבור סיפורנו, יש לו, למרות שהוא עני, יש לו הבנה יקרה מאוד, שהוא בעצם מחפש בשעת הארוחה לחשוב על משהו שמח, או בשעת הארוחה לשים מול עיניו משהו יקר ומשמעותי. לגבי ההתעלס, יש לנו פה עוד ביטוי מרים מביאה לנו מהגוגל, לך נרווה דודים עד הבוקר נתעלסה באהבים. אז פה מה שלא זכרתי, שזה ביטוי משיר השירים, זה מילה תנכית, והשתעשע התענג. זה מאוד משמעותי הדיבור הזה, וריקוד כמו לרקד את הקמח מהפסולת, כותבת ורדית. כן. אז אנחנו ממשיכים, תודה לכל מי שטרחה להביא לנו את הרחבה והתוספת. פעם אחת שישב לאכול כהרגלו, והמרגלית הייתה מונחת על השולחן בשביל להתעלז בה, ומרוב עייפותו נרדם. כנראה שזו הייתה ארוחה טובה, טובה מתמיד. יש לה ארוחה כוח להרדים אותן, אמנם נאמר עייפותו, אני רואה את זה עייפות שמתחדשת כתוצאה כנראה אולי מצירופי מזון לא מתאימים. אגב, צירופי מזון לא מתאימים הרבה יותר גורמים להירדמות מאשר כמות לא מתאימה. אני אומר מחוויה אישית, יש דברים שאני אוכל שמש בשניות יכולים להפיל את האנרגיה. פעם חשבתי שזה הכמות, עד שלמדתי לזהות מה הם אותם דברים. לפעמים זה רק להקשיב לגוף. פעם אחת כשישב לאכול כהרגלו, המרגלית הייתה מונחת על השולחן בשביל להתעלז בה, ומרוב עייפותו נרדם. בינתיים בא משרת ולקח את המפה והפירורים שעליה עם המרגלית. כן, זוכרים שירות שירות חדרים, ארשטה קלאס, מחלקה ראשונה, ובא לנקות את השולחן, כי לא ידע שיש עליה מרגלית, והשליך הכל לים. גם מאוד חשוב שיש לנו בסיפור הזה חלון בחדר, כי אם זה לפח בתוך האונייה, עוד אפשר ללכת לחפש את זה. והשליך הכל לתוך הים. אגב, מעניין שבסיפור הזה מופיע גם אבן טובה ומופיע גם חלון, מרכיבים מרכזיים בסיפור. פרשת נוח נאמר, הקדוש ברוך הוא אומר לנוח שיעשה בתיבה, צוער תעשה לתיבה. רש"י אומר, יש אומרים שזה חלון ממש, ויש אומרים שזה אבן טובה שמאירה. חלון עניינו להכניס את האור שביקום החיצוני אל תוך המרחב שבו אני נמצא. אבן טובה לא זקוקה למקור חיצוני בשביל להאיר. רק נקודה להתבוננות, שפה יש לנו מרכיב מרכזי בסיפור. המרגלית היקרה, האבן טובה והחלון. במקרה הזה היא עפה דרך החלון החוצה. ותראו את ההמשך, כשהקיץ משנתו, גיבור סיפורנו, והבין כל זה, היה לו צער גדול,
וכמעט שיצא מדעתו, כי מה יעשה אתה? זה צער בלתי נתפס. הדבר הכי יקר, הדבר הכי משמעותי פתאום איננו. תראו, אם רבי נחמן רוצה להגיד לנו כמה צער גדול, זה ממש העניין הזה, כמעט יצא דעתו. מה זה כמעט יצא מדעתו? שהמערכת העצבית לא יכולה להכיל את זה. שזה כל כך עוצמתי הצער, גם המחשבה על כך, שאת כל מה שהיה לו הוא מכר, ואת קו האספקה שלו הוא שחרר. ובתוך החוויה הזאת, הוא עכשיו עוד נמצא במצוקה שמצריכה מענה מיידי. אני כבר אגיד מהי, אבל לפני זה אני אמרתי שאת ביתו הוא מכר, את רכושו הוא מכר. החלום, התקווה לחיים חדשים, לאופק חדש, להזדמנויות חדשות, הכל איננו. ובתווך הזה בין הצער על המעט שהיה לו מחר, לבין חלום שלא התממש, יש פה עוד סכנה מיידית, פחד אמיתי מהתרחשות בזמן הווה שמצריכה מענה מיידי. הרי הקפיטן הוא גזלן, הנה תרגם את זה לצלנו, היה נראה לו טיפוס קרימינל כזה, שיהרוג אותו בעד מחיר הנסיעה. צריך לזכור שבימי קדם, לפי החוק הבינלאומי שהיה בעבר, אני לא אומר זה באופן מקצועי, אבל הרעיון היה שלרב חובל זה היה כמו ראש מדינה, זאת אומרת, על האונייה שלו יכול להוציא גם אנשים להורג. זאת אומרת, הדברים שאני אומר, יש להם ביסוס, אבל לא זוכר אותם באופן מדויק. יש כוח מיוחד לרב חובל על אונייה. ובמיוחד שהוא נראה לו כזה טיפוס קרימינל. עכשיו, זה לא חשוב אם זה באמת או לא. מספיק שזו החרדה שלו, שהוא יהרוג אותו בעד מחיר הנסיעה. זאת אומרת שהעניין שאיתו הוא מתמודד, זה לא הצער על מה שהיה, על הקו חלוקת החמר שכבר איננו, ולא על החלומות שלא התגשמו. יש פה סכנה מיידית. על כן עשה עצמו שמח כאילו לא הראה דבר. זו נקודה כל כך חשובה בסיפור, היא מרכזית. עשה עצמו שמח כאילו לא הראה דבר. עכשיו תראו, זה לא עשה עצמו שמח של הכל לטובה, זה לא עשה עצמו שמח של, כתוב ב... לעולם יהיה אדם רגיל לומר, כל דאביד רחמנה לטב האביד, כל מה שהשם עושה לטובה עושה. פה הוא עושה את עצמו שמח כמרכיב הישרדותי. מה הטכניקה, או מה הדרך, או מה הדיבור הפנימי שהוא נותן לעצמו שמאפשר לו את זה? זה המחשבה כאילו זה לא קרה. כמדומני שראיתי באחד הטקסטים הברסלבים שהנוסח הזה הורדתי מהרשת וייתכן והוא קצת מעובד. אני רוצה לבדוק רגע, יש לי פה צילום שעל כן עשה את עצמו שמח כאילו לא ידע. אז זה די דומה למה, פה כתוב כאילו לא הראה דבר, אבל בנוסח היותר מקורי נשלח לכם אחרי זה גם את הסיפור הזה, כאילו לא ידע. אני הייתי רוצה לעבוד עם הניסוח כאילו לא ידע. נכתוב את זה גם כאילו לא ידע, ובסוגריים, אם אני... עכשיו, מה המשמעות של כאילו לא ידע? זאת אומרת, שהמחשבה שמשהו קרה משנה לנו את המצב רוח. ואני יכול לבחור רגע להתייחס כאילו זה לא קרה. עכשיו תראו,
זה סיפור של הישרדות, זה לא סיפור של התפתחות רוחנית. זה סיפור של אילוץ, ולא סיפור של אידיאל. אבל אני כבר מקדים לכם את הסוף, שזה אני מניח כאן קראתם כהכנה למפגש הזה את הטקסט. רבי נחמן אומר שלעיתים לעשות את עצמך שמח, כאילו, מה זה כאילו לא יודע? כאילו אני לא יודע מהדבר שכל כך כואב או מטריד. עכשיו, אי אפשר לעשות את זה לאורך זמן, אבל אנחנו כן יכולים לעשות את זה לאורך פרקי זמן קצרים. יש בספר חובות הלבבות, הוא אומר על החסיד, או כמו שהוא מכנה אותו שם הפרוש, אבלו בליבו וצהלתו על פניו. עכשיו, זה ביטוי שיכול להישמע צורם, כאילו מישהו פה בהדחקה קבועה. אבל שמה מוסבר מתוך הרעיון, זה בן אדם שיש לו כרגע כמה עניינים לא פתורים, כואבים. והוא מקדיש לזה כל יום זמן לטפל בזה, או בתפילה, או בעשייה בפועל, או בייעוץ. אבל הוא אומר, הוא ממליץ שם, כשאתה בא בין בני אדם, תעתה על פניך פנים מהירות. לא בשביל הכחשה או הדחקה. יש זמן שאתה יכול ממש לבחור להאיר את פניך. ואני רוצה להעמיק רגע בביטוי עשה את עצמו. עשה את עצמו, בעברית המודרנית זה ביטוי כמישהו שהוא לא אותנטי. זאת אומרת, לפעמים יש בכי מלאכותי רק בשביל לא יודע, בבית משפט, בן אדם חושב שזה הועיל לו. עשה את עצמו בבכי, הצליח לבכות, למרות שהוא לגמרי לא שם. או עשה את עצמו מופתע, סיפור לך בדיחה שאתה, סיפור לך בדיחה שאת מכירה היטב כמה פעמים, עשית עצמך שיהיה לזה פעם ראשונה. אנחנו מכירים את הביטוי הזה, עשית עצמך כמו משהו לא אותנטי. אני רוצה להציע, להתייחס למילים הללו, עשה את עצמו שהוא עשה במובן של עשייה, זאת אומרת, הוא בחר להיות במקום כאילו לא יודע. זאת אומרת, כמו שביירון קייטי שואלת בשאלה הרביעית, בארבעת השאלות שלה, מי תהי בלי המחשבה הזאת? והוא הבין אינטואיטיבית שבשביל לשרוד את השעות הקרובות, הוא עושה את עצמו כאילו לא ידע, כאילו לא הראה דבר. ואני כבר רוצה להדגיש את המסר שאמור לי לקבל ביטוי, בעיקר לקראת סוף הטקסט. אבל רבי נחמן אומר שיש זמנים, זה לא לתמיד וזה לא לכל מקום, אבל יש זמנים של לעשות עצמי שמח, להשיח את הדעת ממה שהתרחש, אומר זה דיוק רוחני, זו מעלה. זה לא במקום עזרה, טיפול, ייעוץ, אבל יש רגעים מסוימים שזה התרגול הרוחני המומלץ. עשה עצמו שמח כאילו לא ידע. ועשה עצמו שמח, זאת אומרת אנחנו קוראים לזה גם עמדת פנים. אבל אני מקווה שהצלחתם להבין מה אני מנסה, איזה תוכן אני מנסה לצקת למילים עשה עצמו. זאת אומרת שזה במקום ביטוי למשהו לא אותנטי, או כמו לזיוף מסוים בהתנהלות שלי, אני מנסה לקרוא את זה כמו שיש לי את היכולת לעשות את עצמי, כאמירה חיובית. עשה את עצמו שמח. האם זה מובן העניין שאני מנסה להסביר תרושות מתנדבות להנן בראשם? אם אפשר בכתב, כי אני מקליט השיעור, אחרי זה גם אשלח אותו בקבוצות בעזרת השם. אני אשמח גם עם מי שיאזין לשיעור בקבוצות, שיסמן שהוא האזין לו, כי אינני יודע מי מאזין או לא. אז האם, אני רק שואל, האם הרעיון הזה של עשה את עצמו במובן החיובי הוא מובן? נחזר שוב. זאת אומרת שיש לי יכולת לעשות את עצמי. אמנם, אני אומר, אבל
זה לא תואם את מה שאני מרגיש בפנים. נכון. אבל קיבלתי מרבי נחמן שיש לי אמון. הוא אומר, זה גם יקר ערך. לעטות על פני פנים חייכות. עכשיו תראו, הרבה אנשים עושים את זה בשירות הציבורי. מלצרים, מוכרנים בחנויות, למרות שעובר עליהם מה שעובר, ומערכים במסעדות, עם כזה חיוך, עם כזה מאור פנים. ובהחלט, כמו שאנשים שיודעים לתת שירות, מנחים אותם, ככל שהעסק הוא יותר יוקרתי ויותר חשוב, ובשירות לקוחות, עם כל מה שאת עוברת בביתך ויקבל טיפול אחרי סיום המשמרת, ולהאיר פנים ללקוח. אומר רבי נחמן, תדע לך שזה לא רק במובן העסקי, זה גם במובן הרוחני. יש לזה ערך, יש לזה משמעות. כי מה שקורה כשבן אדם עושה את עצמו שמח, באותו רגע כבר התודעה מתרחבת. למרות שזה לצורכי הישרדות. למרות שזה אילוץ. הוא בעצם אומר, בואו תתאמנו על זה לפרקי זמן קצרים. כאילו לידע זה גם היכולת להניג את סוס המחשבות. פעם דיברנו על כך שהמחשבה זה כמו סוס. שמקום שהיא תמשוך אותי, אני בוחר להניח רגע לעניין. למחשבה האובססית, כאילו לא ידע. עכשיו, זה סוג של אימון. אבל אפשר להגיע איתו לתוצאות. בגרסה אחת, משתי הגרסאות שמביא צבי מר, שהוא באמת בדק את כל הגרסאות, אנוכי אעשה עצמי כמחריש, ונראה איך ייפול דבר. אז תכתבי לנו גם את הגרסה השנייה, מה הניסוח שלו, תודה לחגית על השירות. ונעמי כותבת, זו דרך התמודדות, זו בחירה של התמודדות ולא בחירה, מהתמודדות כפי שנראה על פנם. עכשיו תראו, יש כאלו אפילו שאומרים על הסיפור הזה שהוא לא חינוכי, של עשה עצמו שמח. ראיתי ברשת שכתוב, וזה המסר של רבי נחמן, אומר, מה שנראה לך לא חינוכי, הוא אומר, אני רוצה שבכלים הרוחניים שלך תהיה מיומנות שכזו גם. זוהר כותבת, עם הילדים אני הרבה פעמים עושה עצמי שמחה. וורדית כותבת, זה אומר שאני, זה לא רק התחושה הפנימית שלי, כן, גם היכולת שלי להביא מראה חיצוני, חשוב לציין, כי לפעמים בן אדם עושה את עצמו בשביל לרמות, או כמניפולציה. פה זה משהו אחר, פה זה עושה את עצמו להתפתחותו, לרפואתו, וזה להצלחתו. ונראה, הנה הגרסה השנייה, ונראה איך ייפול דבר, זה מחזק את המסר הרוחני שהרפו דעו. הנה, בגרסה השנייה, עשה עצמו שמח, כאילו לא ידע. כן, אז אני אוהב להשתמש בגרסה הזו, למרות שצבי מרק עשה עבודה נהדרת מבחינה מחקרית, והוא בעצם הביא את שתי הגרסאות המקובלות בברסלב מימים ימימה. אבל בשביל לעשות את העבודה עם זה, אני בוחר בגרסה הזו. עשה עצמו שמח כאילו לא ידע. זאת אומרת, זה היכולת לעשות עבודה עם הכאן ועכשיו. לעתים, הכאן ועכשיו זה כבר כל כך סיסמה שמרבים להשתמש בה בימינו, ואף על פי כן. הכאן ועכשיו יכולה להיות בו שמחה מאשר שאני נמשך אל אותו מקום כואב. עשה עצמו כאילו לא ידע. עכשיו תראו, יש פעמים שבן אדם מחליט להיות שמח כי הוא אומר הכל לטובה. הקשבתי לרב בידרמן, רבי אלימלך בידרמן השבוע בדרך. בדרך כלל אני קורא אותו, השבוע יצא לי להקשיב לו. אז הוא דיבר על נוח, כתוב נוח מצא חן בעיני השם. זאת אומרת שנוח ידע משהו ברוחניות שבעקבותיו הוא מצא חן. הוא אומר את זה בשם הרוחיים הקדוש, הוא אומר אבל אנחנו לא יודעים מה הוא ידע. כאילו מה היה בהנהגה הרוחנית שלו שבעקבותיו הוא מצא חן. אומר היינו רוצים לדעת, לאמץ את דרכו של נוח. אומר לעומת זאת,
רבי אחר, שכתב את הפיוט ידיד נפש אב הרחמן, יש לו ספר שנקרא ספר חרדים, זה עניין של כמה מאות שנים, אז הוא אומר שהוא כן יודע מה היה ההנהגה של נוח, שהוא מצא חן, שהוא היה נוח, שהוא ידע לא לכעוס, הוא היה נוח לבריות. ולא לכעוס, במדרגה מאוד מיוחדת, אפשר לעשות את זה כאימון טכני, אבל אז זה כמו להפעיל שריר, אפשר למצוא איזו הבנה רוחנית, שבגללה בן אדם מבין שאין טעם לכעס. בסיפור שלנו הוא מפעיל שריר. למרות שהביטוי להפעיל שריר זה לא ביטוי חיובי, כי זה מעמד שמתי שהוא, זה לא יחזיק. אבל אנחנו רוצים גם את המיומנות הזו. אגב, הרב בידרמן שם סיפר, אודות חסיד ירושלמי שנסע לרבי שלו לשמחת תורה, ולמרות שהוא אדם מעוט יכולת, על הרצון להיות עם הרבי בשמחת תורה הוא כל כך גדול, ואז יש גם שוק מיוחד לדירות בירושלים, ליד חצרות האדמו"רים, לשמחת תורה דירה עולה 2,000 שקל ליממה. יכול להיות שכירות של זמן יותר ארוך. הוא מספר, אומר, למרות שאין לי את היכולת, אבל אני חוסך לקראת זה, כי זה כל כך ממלא אותי רוחנית לכל השנה, האירוע הזה. הוא נסע עם אשתו, מכנראה זוג צעיר, ואיך שהיא התבלבלה, ובבוקר כשהיא יצאה, היא חשבה שהוא יצא לפניה, היא נעלה את הדלת. אני מקצר לך את הסיפור, כל החג הוא היה נעול בבית. ההקפות שם זה עד הערב. הולכים לאכול ממש לפני השקיעה. אז הוא אומר, הבנתי שזה האתגר הרוחני שלי, אז עשיתי הקפות וריקודים בבית שם סביב השולחן. אבל תבינו איזה צער זה. הוא כל כך רצה להגיע אל הרבי, כל כך שמח שהוא מצא דירה, כי גם אגב אנשים שמוכנים לשלם סכום נכבד, לעתים פשוט אין, כי הביקוש הוא הרבה הרבה מעבר להיצע. ופתאום הכל משתבש. אז אני אומר שיש לפעמים שבן אדם מצליח לא לכעוס, הוא מצליח לשמוח מתוך תובנה פנימית שעובדת. יש פעמים שזה להחזיק שריר, כמו בסיפור פה. והיכולת הזאת, לעשה את עצמו שמח, וכותבת נדבר, זה נשמע כמו אמונה חזקה בשל, למרות שלא כתוב בסיפור עצמו, בהחלט אפשר לייחס לזה גם אמונה. והנה הקפיטן, אנחנו ממשיכים, הנה הקפיטן, היה בכל יום, בא לחדרו לדבר עמו. כן, היה בא לפטפט עם הנוסעים, וכשבא אליו הקפיטן לא הבחין על פניו מאומה, כי הוא עשה את עצמו שמח, עד שלא הכיר בו שום שינוי. אמר לו הקפיטן, אלו אני רואה שאינך אדם חכם וישר לב, ובכן ברצוני לקנות הרבה תבועה או למוכרה בלונדון, ובזה אוכל להרוויח הרבה, אולם ירא אני שם יאמרו שאני גנבתי את הכסף לקניית התבועה. אולי בלשוננו, אולי יגידו שאני מעלתי בכספי הצי לקניית, ועל כן יהיה נא הקניין על שמך ואני אשלם לך עבור זה סכום רב. הותר הדבר בעיני אני ואסור. הנה כשבא ללונדון מת הקפיטן ונשאר הכל אצל זה אני, והיה ערך התבועה כפלי כפליים ערכה של המרגלית. כשסיפר רבנו ז"ל את הסיפור, אמר, מרגלית לא הייתה שלו, והר היה שנאבד ממנו. התבואה כן הייתה שלו, והר היה שנשאר אצלו. יש פה עוד משפט ביידיש, אני לא כך יודע איך להגיד אותו, כי כשאני יודע איך להגיד, אני מנסה להרשים את השומעים. או שאני, לקראת פעם הבאה שאני אספר את זה, אני אתאמן על זה עם יידישאי מקצוען, להגיד את זה נכון. בכל אופן, אומר לנו רבי נחמן, שברגע שהוא עשה את עצמו שמח כאילו לא הראה דבר, אז רב החובל הציע לו הזדמנות עסקית. וזו הנקודה העיקרית שבגללה בחרתי שנעבוד עם הסיפור השבוע. רבי נחמן מפיר פה מסר, שמשהו שהיה
והוחמץ, יש אנשים שמתאבלים על זה, התאבלות יתר. יש מקום לאבל, יש מקום לכאב, יש מקום לצער. אבל יש זמן שאנחנו מניחים לזה. נכון שאפילו גם אבלות על אובדן יש שבעה, שזה השיא. אחרי זה קצת פחות שזה 30 יום, אחרי זה קצת פחות שזה שנה. אחרי זה פעם בשנה מעלים את זכרו של הנפטר. ויש לנו עבודה לשחרר את מה שהיה, או לקבל את זה שזה איננו. ובתחילת דבריי אמרתי, יש כלי, יש אור ויש כלי. אור זה שפע, היהלום זה השפע, אבל זה לא הכלי. השמחה זה גם שפע וזה גם כלי. ויש פה הזמנה. לכל מי שאיבד דבר מה בחייו, זה יכול להיות מערכת יחסים, יכול להיות משרה יקרה בעבודה, יכול להיות הזדמנות עסקית, יכול להיות מקום, אני עוצר את הדוגמאות, אבל כל אחד יודע מה מולבד. ולפעמים האובדן הזה נראה לנו שזו הייתה ההזדמנות שלנו להיות באושר או בטוב. אנחנו כל כך שם. אומר לנו רבי נחמן, כן, לא במילים ישירות, ההתעסקות במה שהיה, ההתעסקות יתר בכאב שהיה, באובדן שהיה, היא תמנע מאיתנו לראות את ההזדמנות הבאה. במילים אחרות, מה היה קורה אם רב החובל היה מגיע, כמו שהיה עושה כל יום אחר הצהריים, למרות שלא כתוב פה אחר הצהריים, היה ככה מטייל עם הכוסית שלו והסיגר, בין התאים, ככה לפטפט קצת. מה קורה אם רואה אותו עם פנים נפולות? אני מניח שאולי גם תגידו, אולי הוא היה מתעניין במצבו, אבל סביר להניח שהוא הרגיש שהוא לא מאנשי החסד, הרב החובל הזה. מה היה קורה אם הוא היה רואה שהוא מבואס? מה היה רואה אם הוא היה רואה שהוא טרוד? מה היה קורה? סביר להניח שאולי אפילו היה מבין שזה הסיפור גם שלא יהיה לו מה לשלם, הוא נכנס רב החובל בעצמו למתח, לכעס, לתינות, לדאגה, לאובססיה. ובעצם רבי נחמן אומר לנו שהשמחה ההישרדותית של גיבור סיפורנו פתחה בפניו את ההזדמנות הבאה. כי יש גם שמחה של אמונה גבוהה, אבל בבקשה, אנא תהיו איתי, אני מדגיש שזה לא השמחה מהאמונה הגבוהה, זה שמחה לצורכי הישרדות, שאותה מייקר רבי נחמן. ואנחנו יכולים לעשות את זה בכל יום מזמן מוגבל, אבל להתאמן על זה, שזה הרגע שאני בוחר ועשה עצו שמח כאילו לא ידע. עכשיו מה עוד קורה? את החלק הזה קראתי בזריזות. אומר, והנה הקפיטן היה בכל יום בא לחדרו לדבר עמו. כשבא אליו הקפיטן לא הבחין על פניו מאומה. רבי נחמן מציין שבזכות זה יכול היה להציע לו. אמר לו הקפיטן, אני רואה שאינך אדם חכם וישר לב. ככה הוא מתרשם ממנו. לכן ברצוני לקנות הרבה תבואה ולמוכרה בלונדון. ובזה אוכל להרוויח הרבה, כנראה שהשער היה גבוה מאוד. אולם אני אראה שם יאמרו שאני גנבתי את הכסף לקניית התבואה. על כן יהיה מהקניין על שמך ואני אשלם לך עבור זה זכורה. הנה בזכות זה שהוא מצליח להניח רגע לאבל, על האובדן, לצער, לאובססיה על מה שהיה, כי יכול להיכנס לכל כך הרבה האשמות. איך עשיתי? וידעתי שזה יקרה. הרי ידעתי שאם אני אוכלתי, יכול להירדם, ולמה הנחתי על השולחן, ולמה לא שמתי את זה בצד? אבל הוא הבין שכרגע אין מה לעשות עם זה. עכשיו, יש פה גם עוד נקודה. בסופו של דבר, ולא רק זה, אלא גם יכול להיות שעלה לו גם מחשבות של צער.
למה הייתי צריך את כל השטות הזו? מה לא היה טוב לי שם בבית, בחפירתית? אבל בהיבט הגבוה גם היהלום היה שליח. התפקיד של היהלום היה להוציא אותו ממרחב עתיד ולהביא אותו אל האונייה. זה הכל, זה שליח. ושם הוא סיים את תפקידו, הוא יכול להיזרק לים. כשאני אומר זה יכול להיזרק לים ברעיון הקוסמי. הרבה פעמים דברים שהיו ונאבדו, הם היו שליחים לקדם אותנו תחנה אחת. לסימות שליחותם. ופה אומר רבי נחמן עוד פילוסופיה, משהו פילוסופי שיכול להישמע פילוסופיה בגרוש. אבל בוודאי שאני לא חושב ככה, אבל יכול להיות. אומר, תדע לך, הרעיון לא היה שלו. עובדה שהוא לא נשמר אצלו. משהו שהוא איתי, לאורך הזמן, הוא שלי. ולכן אמרתי קודם, במהלך הדברים יש אור ויש כלי. העבודה שלנו זה לבנות כלים, לתוכם יימשך השפע. ראוי עוד להרחיב מה זה אור ומה זה כלי. הכסף זה אור, זה שפע, אבל זה לא הכלי בעצמו. הערכים שאנחנו מנסים לממש בחיים, התרגולים הרוחניים, הנתינה, זה הכנת כלים. אז אחרי שרב החובל מציע לו את ההזדמנות העסקית הזאת, וכנראה גם שהיה לו פסון כזה, שזה היה טוב לרב החובל, שזה ירשום על שמו, והוא טב הדבר בעיני העני ועשו כן. היה נוטריון על האונייה. והנה כשבא ללונדון, מת הקפיטן, ונשאר הכל אצל זה העני, כי זה הכל רשום עצמו. והיה ערך התבואה כפל כפליים מרכו של המרגלית. כשסיים רבינו זל את הסיפור, אמר המרגלית לא הייתה שלו, והראיה שנאבד ממנו. התבואה כן הייתה שלו, והראיה שנשאר אצלו. תבואה זה גם סמל לדעת. לא נרחיב עכשיו, היכן זה הסמל הזה. אבל הדעת, דעת קנית מחסרת. כשאדם לומד את היסודות, של הקיום הפנימי, את היסודות של ההתפתחות הרוחנית, זה נשאר אצלו, זה לא יכול ללכת לאיבוד. רק הדברים שהם חיצוניים לי, יכולים ללכת לאיבוד. אני רוצה להזמין אתכם שתמצאו למי להעביר את הסיפור, את מי להעביר את זה הלאה. אם יש לכם הבנות נוספות, אפשר לכתוב לי. ואם האזנתם להקלטה, גם שיוצא מילה שהיא פליטת מה, אמרתי, אם האזנתם להחלטה, אולי אפשר בעקבות הסיפור להוציא גם החלטה טובה. אם האזנתם להחלטה, תאותתו לי שהקשבתם. אז עד כאן לבוקר זה, הנה יש עוד רגע, כמה זמן אפשר להזיק עם שמחה להישרדות, ומתישהו להחליף אותה משהו יותר יציב, שואלת מיכל חיה. התשובה היא, אי אפשר להחזיק עם זה הרבה זמן. בכל מקרה, אנחנו, כשבן אדם במצוקה, ראוי לו לבקש עזרה. אבל יש רגע שהעזרה כרגע לא רלוונטית, היא לא זמינה, היא לא פעילה. ויש לי איזה אירוע, יש לי איזה מפגש. אומר רבי נחן, תתאמנו על פרקי זמן קצרים שאתם בין אנשים ועשה עצמו שמח כאילו לא ידע. במקביל, בזמננו החופשי, לראות איך אפשר לתת מענה משמעותי, מקצועי, למה שאפשר. תזכרו, בשפת הסמלים להחזיק שריר זה כמו מושג של מעמד שמתישהו אנחנו כבר לא יכולים להמשיך עם זה. אי אפשר לאורך זמן עשה את עצמו שמח כאילו לא ידע. אבל כן שיהיה לנו את המיומנות הזו בארגז הכלים לדעת שלהעמדת פנים הזו יש ערך רוחני. ורדית כותבת, אני יכולה גם למנם לקחת הצעה בגלל הפחד לאבד שוב, והנה הוא הבין. זו ההזדמנות הראויה, ועירית כותבת תודה רבה, היו ברוכות ושמחות,
ובבקשה במשהו לתרגל בעוד היום גדול היבטים וראיונות.